יום שני לחמין. את הבוקר התחלתי עם לסנן את השועית והחומוס, ואני הולך לתת להם עד מחר בבוקר לשבת ולהתחיל תהליך של טרום נביטה, מה שיהפוך את הבישול שלהם לקל יותר וגם יהפוך אותם לקלים יותר לעיכול. אחרי זה הלכתי ועשיתי קניות וחזרתי עם פטריות והפתעות. אז בואו נראה מה יש לנו. דבר ראשון, פטריות מלך היער, שהן חובה בחמין, בעיניי. אלו פטריות נפלאות שאפשר להוציא מהן מגוון דברים בהתאם לאיך שחותכים אותם ואיך שמכינים אותם. מה שמעניין אותנו יהיה לחתוך אותן לסיבים דקים לאורך, שנותנים בתוך החמין משהו שמאוד מזכיר את השריר, שהוא נתח הפופולרי ששמים בחמין, קרניסטי כמובן. חוץ מזה יש לנו פטריות שיטקי, אורגניות, שהן פשוט נפלאות בחמין, כאילו קצת שמן, לתת להם לשבת כל הלילה, התוצאה היא נהדרת. במקום הפטריות אויסטר שאני קונה בדרך כלל, קניתי פטריות שימאג'י. הן הולכות לשבת בתוך החמין ככה כמשהו שלם, כמו עכביש כזה, עם מלא זה, והתוכנית שלי היא שיהיה אפשר כשמוציאים אותם מהחמין ככה לתלוש אותם עם הידיים לנתחים ולאכול אותם. אני חושב שזה יהיה נפלא. ועד לכאן הפטריות. עכשיו ההפתעות, ככה, היה גשם נוראי ולא הייתה לי מטריה, נאלצתי להיכנס לתוך התחנה המרכזית ושם מצאתי את זה. זה שורש קסבה שאנחנו מכירים יותר בתור קמח טפיוקה, ומייבשים אותו וטוחנים אותו ונותן את הטפיוקה. הוא שורש, כפי שציינתי, הוא מאוד יבש, הוא מתקתק. לדעתי בתחתית של החמין הוא יהיה פשוט נפלא. דבר אחרון שאצלי הוא חובה בחמין, קרשות. את הקרשות אני הולך להכניס למקפיא עכשיו, ואחרי שהן יתרככו, אני הולך להפריד אותן לטבעות, שבעצם הטבעות החיצוניות הולכות לשמש בתור הציפוי או בחוצה של הקישקה הטבעוני שאני הולך להכין. אז זה היה היום השני שלנו. המשך יבוא.